אני לוקאץ', אני כאן כדי לדבר איתכם על ספרות פופולרית ולסייע לכם לראות מקצועיים כשאתם מתעסקים עם חומר שמעולם לא נגעתם בו. תחשבו עליי כעל מעין גיטר הירו של המילה הכתובה. היום אנחנו נדבר על הספר הדפוק בעל זבוב. בעל זבוב מספר על קבוצה של חבר'ה שטסו לאנשהו והמטוס שלהם נפקע לשניים והם הגיעו לאי בודד ונאלצו להתחיל להקים שוב חברה מחדש. אני לא זוכר את כל הדמויות, אבל היה אחד שמן, והיה אחד מנהיג, והייתה איזה מישהי, לא משנה. בקיצור, בצד השני שלי, הייתה מין ישות מפלצתית כזו שהם לא היו סגורים על מה היא או מי היא בדיוק, ובשלב מסוים הם התחילו לרצוח אחד את השני. עכשיו, למה בעל זבוב דפוק? כי בעונה השישית של הספר מגלים שכולם מתים מלכתחילה. אם מישהו מבקש מכם לתת את המשפט המפורסם ביותר מהספר בעל זבוב, אז התשובה הנכונה תהיה, העדפתי אותו בתור זה משולחן ל5. למי שבכל זאת רוצה לדעת עוד, אנחנו בבלוקאץ' באסטר מוכרים מארז של כל 6 העונות של בעל זבוב במחיר אטרקטיבי, עד שתחליטו, אני יורד לפיצוצייה. אתם בינתיים יכולים לצפות בקליפ שעשיתי על הספר. בעל זבוב, כולנו על האי, לא עלי לא הרלי. כן, שמעתי את זה כבר. לא, זה לא מצחיק. לא, בפעם הראשונה זה לא היה מצחיק. יופי, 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 יופי. בעל זבוב הוא סיפור ארוך, היו פה בערך 6 עונות. הסוף היה ממש מבאס, אבל ההתחלה הייתה סבבה. כולם היו על טיסה אחת, ואז היא התרסקה באמצע הים, ואז באה מפלצת גדולה שניסתה לאכול את כולם. אבל מה הקשר? בעל זבוב, אף אחד לא נשואה לזבוב. אולי בחוות החיות, אבל זה בכלל בפרק אחר, כמו הפרק עם הבור שצריך ללחוץ על המספרים. יודע מי עוד צריך ללחוץ על מספרים? חולה OCD. הוא דורך על הקווים ואז הוא מתחרפן. יודע מי עוד מתחרפן שהוא דורך על קו? שחקן באולינג. הזריקה שלו לא נחשבת ואז זה מבאס. יודע איזה עוד זריקה לא נחשבת? פלסיבו.